דיברנו על הר הבית במהלך ההזכרה הזאת. אתם יודעים, הרבה פעמים, בטח בתקשורת, אין תקשורת, גם תשקורת, תשקורת החרדית דווקא, אבל אומר, אין רבנים שמדברים על עלייה להר הבית, אין רבנים שתומכים בעלייה להר הבית, ומכאן הדרך למאמרי שטנה, כמו שפרסמו בעיתון משפחה, אנחנו חרדים לא עלים להר הבית, תרצחו אותם, תהרגו אותם, בושה, שר וכלימה. מוריי ורבותיי, אנחנו אנשי תורה, יש לנו דעת תורה, ואני רוצה להזמין את גדול הדור, מרן, הרב דוב מיור. התכנסנו פה במלאת 25 שנה להשתלטותו מתוכנו של הרב מאיר דוד כהנא, השם ינקום דמו, שהוא עלה לגזעי מרומים במדינת הדמוקרטיה של הדור שלנו. חז"ל הדריך אותנו, תורת ישראל מדריכה אותנו איך אדם מישראל צריך לחיות מאז שהוא בא לעולם עד זמן שהוא מסתלק ממנו, בימי עבר ובימי שמחה. יש הדרכה אלוקית על כל צעד וצעד של אדם מישראל. מי שלמד שולחן ערוך יודע שיש הדרכה אלוקית איך אדם הולך לישון, איך הוא שוכב, על הבטן, על הגב, ימין, שמאל, איך מתפשטים, איך מתלבשים, על כל צעד וצעד יש הדרכה. גם אם קורה אסון במשפחה ומישהו מסתלק מן העולם, אז תורתנו גם מדריכה אותנו. יש ימי אבל, יש ימי בכי ויש ימי אבלות. האבל והבכי והאבלות זה הצער שמישהו שנמצא בעולם שלנו, שאנחנו מאמינים שהנשמה שירדה לעולם למלא שליחות אלוקית. אתם יודעים שאצל הפילוסופים היוונים, המכונים משכילים במרכאות, אצלם לא היה דבר כזה שמישהו נפטר לעשות עבר. על מה יש לעשות עבר? על לפי שדתם, רבותיי, אין הבדל עקרוני בין אדם ובין בהמה. יש שור שמלך ארבע ויש אדם שמלך שתיים, על שתיים. מה הוא עושה או מה הוא עושה? הוא אחר, הוא אחר, הוא מתעסק בענייני צרכים והוא מתעסק. אבל אין שכר ועונש על הנושאים שאדם עושה, הכל זה הפקרות. אז כשאחד נפטר, אז מה? אז מה קרה? למי הוא הפסיד? למי הוא הפסיד? אין אצלנו מושג של הבינות. אצלנו זה לא ככה. אצלנו הנשמה שירדה לעולם למלא שליחות אלוקית. אם הפסקים, החיים נפסקו, אנחנו מצטערים על הכאב שהנשמה הזאת לא יכולה לעשות יותר, וגם על הצער שנגרם לקרובים ביותר. אלא מה? יש לנו הגבלה, יש לנו הדרכה, יש ימים לבכי, יש ימים להספק. אין, לפי הדרכתה של תורה, מושג כזה להנציח את העצב או להנציח את הכאב. מי שחי לאורה של תורה, אני יודע שמקסימום מתאבלים על הורים י"ב חודש. ולאחר מכן, מי שמתאבל, הוא עובר נגד רצון השם. בתלמוד מוזכר שאחת אישה אחת הייתה אלמנה, נפתה לילד, התאבלה, אמר לו, אבל אם את תמשיכי, את עלולה להיענש על העבודת הזאת. ולכן, למה אני מבקש את זה? כשאנחנו נמצאים ביום אזכרה למישהו, זה לא על הצד האבלות, זה על הצד להזכיר אותו, כלומר,
יש תשובת הגאונים שרש"י מביא את זה בדף האחרון של מסכת יבמות, נקרא רידלה. כלומר, ביום הסתלקותו של אדם גדול, היו 40 התלמידים, היו 40 הקרובים, 40 ידידים, עולים על קברו, וכל אחד ואחד מספר משהו, היום קוראים לזה קווים לדמותו, מה הוא למד ממנו, מה הוא ספק ממנו, מה הוא ראה אצלו, כי לפעמים לא תן אם אדם יודע להקיף את אישיותו של מישהו. במשך הזמן פתאום הוא נזכר בזה, והוא נזכר בזה, כדי להנציח את הדברים לדורות הבאים. אתם יודעים הרי שהיעקב אבינו, יש ביטוי בחז"ל, יעקב אבינו לא מת. זה גמרא מסכת חגיגה. שאלו את הרשב"א, מה זה מת יעקב אבינו? הרי חמתו אותו, שבתו עליו, וקברו אותו במערת המכפלה. אומר הרשב"א שחז"ל, לא יקברו סתם לא מת. ברור שהייתה הפרדה בין הנשמה לגוף. יעקב אבינו, יש המשכיות לחינוך שלו. יעקב אבינו היה אבא, וליעקב אבינו היה סבא, היו גם עוד בנים. בן אחת היה רוצח, בן שני היה שודד. יעקב אבינו, כל בניו היו שופטייה, הם שימשו את התשתית של בניין בית ישראל. למרות שהוא בפועל לא נמצא, אבל יש המשך למעשים שלו. כשאדם נפטר מן העולם, והוא השאיר מורשת, לא מורשת מה שכתוב בעיתון, אלא מורשת עם ערכים, מורשת עם דרך, מורשת עם הדרכה, אז בפועל הוא לא נמצא, אבל המורשת שלו ממשיכה הלאה וגם הלאה. כשאנחנו דנים ביום הזה, על יום הסתלקותו של רב מאיר כהנא, השם ייקום דמו, לפני 25 שנה, הוא בפועל לא נמצא, אבל משנתו, הדרכתו, מה שהוא חינך, מה שהוא הדגים, מה שהוא פעל בחיים, זה ממשיך גם הלאה. אם זה ממשיך גם הלאה, זה נקרא לעניין זה. הוא לא מת, הוא חי. הוא ממשיך, הוא מחריף, הוא לא כשאנחנו מדברים על מישהו, ודאי שיש עניין, אם אפשר, אי אפשר להקיף את כל הנשמה, אבל מה התבטא, מה בא לכלל ביטוי ייחודי באישיות שלו. הרב כהנא, אם אפשר לומר, הוא גילה באישיותו, הוא במסע, הוא בהנהגה שלו. הוא הרים את הגאווה הלאומית של בית ישראל. שהעם התרבותי, אריות תרבות אני קורא לזה, יש מושג כזה במשנה, ארי תרבות, לקחו ארי, עינפו אותו, שכרגע הוא לא נושק, אבל הוא ארי, הוא זאב, הוא דוב, הוא נמר, יש אריות תרבות, זה היה העם תורבד ביותר, וכשואה יוכלו לבצע גם עמים אחרים, שהגיע אלינו העונש הזה, הוא מוצא על ידי עם המכונה מתורבד יותר, למרות שכל המכונה תרבות אצל הגוי זה בשקר ובעוול מסוגו, הכל זה רשעות, ברזריות וברבריות. איפה שאין יראת אלוקים אמיתית, מוכרח להיות דברים האלה. אנחנו רואים את זה גם היום, איזה עמים פה מסביב, איזה ברבריות, איזה אכזריות, איזה שפלות. המהר"ל כותב בנצח ישראל, שהם השפלים ביותר מכל העמים כולם. על ערבים הוא כותב את זה, המהר"ל כותב את זה. ברבריות, עורפים ראשים, ואכזריות, בקיצור זה קשה לתאר דברים כאלה. זה מה שיש. כן, כשעם ישראל, אחרי השואה האיומה שפקדה את עמנו, ויהודים נרדפו, ובייחוד במדינה הזאת, שנקרא מבצר הדמוקרטיה, אירופה, גם במעצמה המערבית, מבצר הדמוקרטיה. מישהו סיפר לי, אני לא הייתי ביבשת הזאת, אבל סיפרו, ליהודים ולכושים ולכלבים אסורה. ברוב ארצות הברית עד 1960 היו דברים כאלה. כן, וזה מבצר הדמוקרטיה. כל הביטויים, דמוקרטיה ושוויון, זה עורבא פרח, זה עריצות ומבזבש הדמוקרטיה, זה הכל. גם במצרים עשו בחירות לדמוקרטיה, גם רוסיה סובייטית עשו הצגה של בחירות, זה נקרא דמוקרטיה. כן, בקיצור, חוכא ואטלולא. הרב כהנא כשראה את הדבר הזה,
הוא רצה להרים את הגאווה הלאומית בייחוד של הנוער היקר בברית שלנו, ויש לנו כוח הזה. והשגחה הלוטית גדול שלנו, רבותיי, היא מחזירה לנו את הכוח, היא מחזירה לנו את היכולת, אלא אנחנו לא משתמשים בזה בדרך כלל. יש מדרש, כלומר שבירושלמי, על הפסוק במגילת איכה כתוב, גדע בוחרי אף כל קרן ישראל. אומר המדרש, בחורבן ביתר נגדעה קרנם של ישראל, ואינה תדע לחזור רק עם עוד השם. בחורבן ביתר זאת הייתה מלחמה האחרונה, מה שעם ישראל נלחם לחירותו על אדמת ארץ ישראל. לאחר מכן נדם קולם של גיבורי ישראל. בדור שלנו, עשרות שנים, ההשגחה האלוקית מחזירה לנו את הכוח. יש לנו צבא משלנו, יש לנו משטרה שלנו, יש לנו שירותי ביטחון משלנו. ההשגחה האלוקית נותנת לנו את הכוח, שיש לו העוצמה, אין כוח אל התורה, יש לו היכולת לעבוד מול דברים ולגלות את הגבורה ואת זקיפת הקומה הלאומית. באופן אישי באמת, אדם צריך לסגל לעצמו מידת ענווה, זה נכון. אבל מה שנוגע לכבוד שמיים, מה שנוגע לכבודה של תורה, מה שנוגע לכבודה של האומה, מה שנוגע לכבודה של ארץ ישראל, אין לשחק ענווה. פה צריכים להבליט את הגאון ואת הגבורה וזקיפת הקומה. זה מה שהבטענה, ישראל. אמנם יצא מהגלות, אבל עדיין לא הוציא את הגלות מליבו. הכניעה לבני פריץ, ההשתחוויה, ההתחשפות היתרה שלא לפגוע ברגשותיה של נכבדים, זה בעוכרינו. אם פוגעים בנו, אם מתקלים לנו, ויש לנו היכולת, אני מאמין שהיום יש כוח בידי עם ישראל להגביר את הטרור המטורף הזה. אם נפעיל, אם ניתנו לצבא ולמשטרה לפעול כפי שצבא ומשטרה צריך לפעול, לא פוליטיקאים חלושים. אין ספק שחלושים כאילו אחר. אני זוכר, זכיתי ללמוד את הרב ציודה קוק. הוא כותב כמה וכמה מכתבים לרב כהנא. המכובד, חשוב, בקיצור, הוא אמר שהוא צריך להיות בכנסת, ואת זה הוא אמר אז, עוד לפני שפסלו אותו, אחרי שפסלו, אני לא יודע בדיוק את הדברים, אבל ודאי שהוא אומר שקולה של תורה מהאישיות הזאת צריכה להישמע בכנסת, זה הוא אמר אז. זה היה רב ציודה, הוא ידע והעריך את האנשים הגדולים, הפטריוטים האמיתיים של עמנו, ששילוב של תורה ושילוב של עוז וגבורה שהייתה רדומה, כעת היא יוצאת מן הכוח אל הפועל. וזה אנחנו צריכים להמשיך. עכשיו, יש כאלה שחושבים שהרב כהנא היה כמו שחופר היה כלומר, אגרוף כמוס. הרב כהנא הייתה לו עדינות הנפש, כמו אצל דוד המלך. כתוב בסוף חבר שמואל, אבינו האציוני. חז"ל אמרו שזה כינוי לדוד המלך. מצד אחד הוא היה עדין, כשהוא ישב בבית המדרש, ראו את גודל העדינות בכוחות הנפש שלו, תיקון המידות של הענווה וחסד ואהבת הזולת, כל מה שצריך. מצד שני, כשיוצא מלחמה, היה קשה כעץ. אצל אנשים אמיתיים אין סתירה בנתונים האלה. איפה שצריכים להפעיל כוח מפעילים כוח, ואיפה שלא צריך להיות רחמנות ועדינות ועצינות וגמיות. זה התבטא בישותו של רב כהנא, וזה הוא הדריך וזה הוא הדגים. לא חושבים שהוא היה איזשהו דבר כזה סתם ככה, טרור חלילה. הוא רצה שעם ישראל ימגר את האויב, ויש לנו יכולת. אני זוכר שלפני כמה שנים ראיתי שנשיא, או סגן נשיא אמריקאי, הוא ביקר בארץ, ואחרי כמה ששת ימים לקחו אותו לרמת הגולן, והוא אמר, אילו צבא אמריקאי היה על רמת הגולן, אף צבא לא היה עולה למעלה. נכון, דרך הטבע זה ככה. כן, ועם ישראל, צבא ישראל, עלו למעלה, ואז עוד לא היו הדיניים הגדולים, מה שעושים היום את המבנים בהתיישבות. אז הטנקים עלו ככה בצורה פרימיטיבית. זה היה נס, איך כבשו, איך עלו מלמטה, כלפי למעלה. והוא אמר, שמדינת ישראל היא מעצמה במזרח התיכון. הוא אמר את זה.
תכנים, להיות עוז וגבורה, ואנחנו שווים במה. שאורה של תורת ישראל היא תתפשט על כל תחומי חיינו, שיהיה צדק, ויהיה יושר, ויהיה משפטי אמת. אין חמלילה אם עושים עיוות במשפט, אומרים חז"ל, חרב באה לעולם על עיוות הדין. אם אנחנו רואים, תראו כל כך הרבה, הם ינסו לתקן את זה פה, לתקן את זה שם, זה קוסמטיקה רבותיי. אם לא יבוא תיקון בשורש, שיהיה משפטי אמת, שיהיה משפטי צדק, לא יעזרו כל הקוסמטיקות האלה. וזה אנחנו צריכים לתקן. כשאנחנו זוכרים אישיותו של אדם, שזה צריך לבוא גם הלאה לדורות הבאים. יש ביטוי בחז"ל, במסכת שקלים: אין עושים נפשות לצדיקים, דבריהם הם הם זיכרונם. הנושא הזה, להנציח את מישהו לקראת עתיד, זה נובע מתוך עומק אמונתנו שיש הישארות לנפש ויש חיי נצח, שפועלה של אדם לא נפסק בהיפרדות של הגוף מהנשמה. אנשים אחרים שאין להם תורה, מה הם עשו, איך הם רוצים להנציח את מישהו? בונים נפש, נפש נקרא מונומנט על קברו של אותו אדם. כמו המצרים הקדמונים היו בונים את הפירמידות הגדולות. חז"ל אומרים, אין נושאים נפשות בצדיקים. אנשים שהם צדיקים, לא בניין של בטון ואבן ינציח אותו. דבריהם, מה שהוא אמר, מה שהוא הדגים, מה שהוא חנך, מה שהוא ביצע בחיים שלו, אם ימשיך עוד הדרך הזאת, הם זיכרונם. זהו הניצחון לקראת עתיד. ופה יש הרבה מה ללמוד משפטו של רב מאיר, העוז שלו, הגבורה שלו, שעשו ללא פער, הוא שאף שמדינת ישראל תתנהג לאורה של תורת ישראל, והוא יאם שכן אכפת לו כבודה של המדינה, אכפת לו, והוא תהיה ומתח ביקורת על ההנהגות העקומות שיש, אבל לא שחלילה שהוא שלל את עצם קיומה של המדינה, כמו שצרינו רב יש כאלה. אז מה רוצים? לחזור לגלות? רוצים לבטל? אצל המדינה היא דבר קדוש, אבל ההנהגה היא עקומה, צריכים לתקן את זה בכל תחומי חיים. גמליון כזה, כשמנים לזיכרון של אדם גדול, אדם שפעל, ופעל לא מסתמצם לאותו דור, זה גם מסתמצם לקראת עתיד. אנחנו מקווים, כפי שהרמב"ם פוסק בהלכות תשובה, הבטיחה התורה שעם ישראל יחזור בתשובה. כלומר, אם אנחנו רואים ירידות קשות בתחום החברתי, בתחום הצניעות, בתחום שמירת השבת, ביחס לתחום לשם ארץ ישראל, מידע נאמנה רבותיי, שכל התופעות האלה הן תופעות זמניות חולפות. התעלות לכך היא תבוא רבותיי מצד, נלמד מצד העם. העם יוקים מתוכו את הרשעות. יישבר לו מכל צידון החיים שאין לו שום תוכן, הכל זה ריקנות. אנחנו רוצים תוכן אמיתי, שיהיה קדושה בחיים ושיהיה ערכים מסוימים, שמדינת ישראל תתנהג לאורה של תורת ישראל. ואם אנחנו נעשה תשובה, אם אנחנו כן נזמינו, אין לנו ספק שהקדוש ברוך הוא יחיש לנו את גבולתנו עד שנזכה לניקיונה של ארצנו מכל המחבלים, הם ותומכיהם ואוהדיהם פלוס גמליהם, כולם יש למקום נרחב וסעודי. מדינת ישראל יכולה לבנות שם, אם צריכים אפילו יובה לגמלים, אני לא יודע בדיוק מה, אבל לעשות את זה שם, לא פה. ועם ישראל צריך להיות כמו שהוא. אני רוצה לסיים מה שאמר בלעם. בלעם היה תיאולוג של העולם העתיק. אוניברסיטתו שלו הייתה בטהרן. בנבואתו הראשונה, שהוא אמר לכבודם של ישראל, הוא אמר, אם עם לבדד ישכון, ובגויים לא תחשב. מסביר הנציג מבולו שלו. הוא ראה את ייחודו של עם ישראל. הוא אומר, עם לבדד, אם עם ישראל שומר על ייחודו, שומר על תרבותו, שומר על ערכי החיים האמיתיים שלו, הוא ישכון. כלומר, הגויים יעריכו אותו, יכבדו אותו. אבל כבר, אם הם ינסו לטשטש את הזהות היהודית ויביאו תרבות מהוליווד או ממטפי פריז,
לא התחזה, הגוי מוגז לוגו. לכן כל הניסיונות לתשתי את הזיות היהודית ולביא תרבות משם, זה מתנקן על המקום. הגוון שם ישראל תורם לשובה, לי צופק שתבוא עם תורות. בצבא אומרים, מה שלא יכנס דרך הראש, יכנס דרך הרגליים. והיסורים האלה שאנחנו עוברים, אני כמעט בטוח שזה יעורר חלקים גדולים ימינו לדעת שיהודים הם, יש להם מהות אחר, מטרות אחרות, אורח חיים אחר, ויבינו את היהודיות ויפידו שמדינת ישראל תהיה מדינה של העם היהודי עם התרבות שלו, עם השלטת ריבונות על כל מרחבי ארצנו.